שמי חיה מפה. לפני הנישואים שמי חיה קורמן. האבא שלי הגיע לארץ בגיל 15 מפולניה, ואימא נולדה בתל אביב. ההורים שלה באו מקווקז. נולדתי בקדימה במשק חקלאי. אבא גידל ירקות וגם עצים. וכל הילדות שלי גדלתי בין צמחים ובעלי חיים. בעלי ואני חקלאים, אנחנו מגדלים גם ירקות וגם פרחים. את הירקות שיש לנו בחממה ובחצר אנחנו מחלקים לחברים, למשפחה, ובמיוחד הכי חשוב לנו לתת לאנשים שזקוקים, לאנשים שאין להם, שהם צריכים את זה. את הפרחים אני אוהבת להכין זרים, אני שוזרת פרחים, ואני שמחה בחגים לחלק לכולם זרי פרחים מוכנים עם הפרחים שאנחנו מגדלים, ואני מאוד נהנית מהעבודה בחקלאות, את העבודה בחצר. אני מאוד קשורה לזה, כמו שגדלתי בבית של הוריי. המזל שלנו היה שהיה לנו ירקות והיה מה לאכול, היו פרות שנתנו חלב ואמא הכינה גבינה, אבל המצב היה מאוד קשה ולאנשים לא היה הרבה. וזה היה מאוד חשוב לתת לכולם, לתת לשכנים, לתת לאנשים שגרו במעברה ולא היה להם. להיות ישראלית בשבילי זה להתחלק עם האנשים, לתת, ואני גם מקבלת, לא רק נותנת, ואני שמחה להיות ישראלית ולהתחלק.